שלום, ברוכים הבאים לערוץ טוב. איתנו היום הלל פולד, כתב ויועץ לענייני טכנולוגיה. אבל לפני שנתחיל, רק דקה אחת, סרטון על הפרויקט הסברה הבינלאומי שלנו. ערוץ טוב היה הראשון להזהיר על מה שקרה פה בשבעה באוקטובר. הם ראו את הנכונות הנפשית הישראלית הולכת להזזל. מדינה שלמה יצאה משיווי משקל. חיל האוויר במלחמה הבאה לא יוכל להמריא. מלחמה שגם בדרום וגם בצפון וגם במזרח וגם בפנים תוקפים אותנו. אז מה צפוי לנו ואיך כל זה קשור להסברה בינלאומית? יצא החוצה השד האנטישמי. עד עכשיו הסתתרו בשנאתנו, עכשיו בעצם שנאת היהודים. Does calling for the genocide of Jews violate Penn's rules or code of conduct? Yes or no? It is a context-dependent decision, Congresswoman. It can be, depending on the context. Calling for the genocide of Jews is depending upon the context. הקהילה הבינלאומית עדיין לא התעוררה על המציאות של 7 באוקטובר, ואחינו היהודים נמצאים בסכנה תודעתית וקיומית. ערוץ טוב כאן כדי להביא כל יהודי, לאומי, אינטלקטואלי, חזק ויציב, שלא קיים באף ערוץ תקשורת. המשיכו לתרום ועזרו לנו לנצח במלחמה הכי חשובה ובעזרת השם האחרונה שלנו. שלום שוב הלל. טוב, אז בעצם אנחנו נמצאים בתוך מאבק גלובלי בין מעצמות, וישראל נמצאת בצד האמריקאי, ונתמכים רבות על ידי ארצות הברית, גם בהצבעות באום וגם בהספקה של תחמושת. מה בעצם ארצות הברית מחפשת בצד הישראלי? קודם כל, אני לא חושב שמי שמבין קצת בפוליטיקה, ג'יאופוליטיקס, יש מה בכלל לדון בזה שישראל נותנת יותר ממה שהיא מקבלת מארצות הברית, אם זה טכנולוגיה, אם זה העובדה שיש להם פה ידיד במזרח התיכון, מדינה דמוקרטית, אז בוא לא נשחק את הנרטיב שכאילו זה צד אחד נותן וצד אחד מקבל. זה לא המצב. Having said that, אנחנו לא, גם לא עיוורים לזה שההיסטוריה שלנו, אנחנו יודעים מה ארצות הברית עשתה ולא עשתה בשביל היהודים, וכמובן במלחמת העולם השנייה שלא קיבלו אותנו ולא הכניסו אותנו לגבולות של ארצות הברית, ואנחנו לא שוכחים כך מהר. אנחנו אסירי תודה לביידן שעד עכשיו היה באמת ידיד ותמך בנו, אבל שלא נשלה את עצמנו שהידידות והתמיכה הזאת תמשיך לעד, אני נותן לזה כמה שבועות, גג כמה חודשים, וזה נגמר. כן, נראה שמאז ארצות הברית נהייתה יצואנית של אנרגיה, כל התלות שלהם באזור פה הוא מאוד מאוד ירד, וזה גם נראה שהם באיזושהי מגמה של יציאה מהאזור, מה שמאלץ את ישראל לחפש חברויות פה באזור, וגם לייצר יותר עצמאות. אבל כרגע בכל מקרה גם אנחנו רוצים את התמיכה האמריקאית וגם זה טוב שהיא קיימת. אם מסתכלים על התמיכה האמריקאית לפי גיל, אז מוצאים משהו מאוד מעניין. המבוגרים גיל 65 ומעלה, רוב מוחץ של תמיכה לישראל, אבל אם אתה מסתכל על הדור הצעיר 18 עד 24, התמיכה פשוט צונחת, 51% לפי סקר שראיתי בוויינט, בעד להשמיד את ישראל. איך אתה מסביר את הפער הזה? מילה אחת, למבוגרים אין טיק טוק. זאת התשובה, טיק טוק. זה מדהים לראות שנוער אמריקאי תומך בבין לאדן ובאסון התאומים, זה פשוט מטורף, אי אפשר להמציא את הדברים האלה, זה ממש תסריט שלא הייתי מאמין שיהיה קיים אי פעם, אבל זה המצב, והנוער עובר שם שטיפת מוח ממש, וזה מאוד מאוד עצוב ומפחיד, כי זה הדור הבא של המנהיגות האמריקאית, מה שאומר לנו, היהודים, התחיל ככה לקנות כרטיסי טיסה. אוקיי, ומה בדיוק בתוך הטיק טוק? יש הרי גם תוכן בעד ישראל, אני מנחש, אבל מה בדיוק תופס שם את הנוער, ומה המסר, או מה התוכן שתופס אותם לכיוון השני? תשמע, יש פה שני אלמנטים. יש פה עניין של מספרים, שכמובן אנחנו אי אפשר להתחרות עם המספרים שלהם, ויש גם עניין של אלגוריתמים. וכשבן אדם עומד בצד הלא נכון של ההיסטוריה מול ישראל ולא ליד ישראל, אז האלגוריתמים של טיק טוק מראה לו את בדיוק מה שהוא רוצה לראות, וזה הסונאים הכי גדולים של ישראל, ואני רואה אין סוף תוכן בפיד שלי, משפיענים למיניהם שפשוט מפיצים לא דברים שהם שקרים לבנים,
דברים מומצאים שאני לא יודע מאיפה הם המציאו אותם אפילו, סיפורים שכאילו, מאיפה הביאו את זה אפילו, אבל זה המצב, ואנשים שומעים ורואים את הסרטונים האלה, ומבחינתם זה המקור היחידי שיש להם, אז הם מאמינים לדברים האלה, וזה פשוט הגיע למצב שאנשים חושבים שישראל מזהמת מים בעזה בשביל זה, ועוד דברים איומים שאני ראיתי בעיניים שלי, שבאמת קשה להאמין. כן, אני נמצא בקבוצת טלגרם של הבית ספר שלמדתי בו בחול, זה 500 אנשים, כמעט כולם לא ישראלים מן הסתם, ויש שם לפעמים דברים שאתה לא יודע איך להתחיל בכלל, באמת, כמו שאתה אומר, אבל יש משהו שחוזר על עצמו הרבה פעמים, וכן הייתי רוצה לשמוע גם אתה כאילו נתקלת בזה. אנחנו בעצם נופלים לתוך תבנית של רוב האמריקאים מסתדרת של קולוניאליסטים אירופאים שבאו לפה לנייטיבס, הפלסטינאים, לקחו להם את האדמה ומעבידים אותם כדי לחלוב את אוצרות הארץ, שזה כמובן נרטיב שגוי לחלוטין, כל כך הרבה בחינות, הם מתעלמים מההיסטוריה של ישראל, מהזיקה ההיסטורית, הם מתעלמים מזה שחצי מהישראלים בכלל לא הגיעו מאירופה, מזה שהפלסטינאים הם לא נייטיבס, אנחנו, רוב הכסף של ישראל לא מגיע מזה שמשתמשים בהם כדי לחלוב את אוצרות הארץ, רוב הכסף מגיע מטכנולוגיה ישראלית, אז ברור שזה לחלוטין לא נכון, אבל כאילו, האם אתה גם רואה את זה, ואיך היית עונה על זה בצורה הכי מדויקת? תשמע, אנחנו כולנו אנשים עם משאבים לא ללא גבולות, יש לנו יכולת לא לענות לכולם, אנחנו צריכים לחשוב, האם שווה לי עכשיו להשקיע זמן בבן אדם שמפיץ שקרים כאלה, אם בן אדם מפיץ שקרים כאלה, זה בן אדם שכנראה יש לו הרבה הרבה שנאה בלב, ויש אנשים שאי אפשר לשכנע אותם. מצד שני, כשאתה לא עונה לאנשים האלה, אז הרבה פעמים אנשים מהצד רואים את הדיאלוג הזה, והם מאמינים לשקרים, אז כן חשוב לדבר ולנסות לענות, אבל עוד פעם, יש אנשים שהם כל כך רחוקים שפשוט אין מי לדבר, אתה יכול לדבר איתם ולהראות להם עובדות, אתה יכול להראות להם מטבע מפלסטין שאומר לידו ארץ ישראל, והם יגידו לא, היה מדינה ערבית פלסטינית, ואז תגיד להם, אבל מתי היא יוסדה, מי היה ראש ממשלה, מי היה ה-national anthem, ההמנון, אין תשובות, כי לא היה מדינה כזאת, אבל זה לא משנה, כי הם מאמינים בנרטיב הזה, זה לא משנה מה תגיד להם וכמה תגיד להם, יש אנשים שפשוט לא מוכנים להקשיב, כי אין להם יושר, יש להם את האג'נדה שלהם, וזהו. כן, אני מסכים איתך מאוד, אני מדבר איתם, ואני נכנס לתוך הדיונים האלה, לתוך הלילה, ומגילות באנגלית, בשביל הבייסטנדרס, בשביל החבר'ה שיושבים וקוראים, וחלילה לא השתכנעו מהשקרים, לפעמים בוטים שנכתבים שמה. והמון אנשים פונים אליי בצורה פרטית, ואומרים לי משהו שאני לא חשבתי שזה ינגיע למצב הזה. אני פוחד לדבר. אנשים כותבים לי, אני בעדכם, אני מסכים איתכם, אני יודע איפה האמת, אני פוחד לדבר. האם אתה גם רואה תופעה כזאת? וזה מאוד רחב, אני אקבל עשרות הודעות כאלה. אתה מסתכל על בן אדם שחושב 10 פעמים לפני שאני מצייץ. הציוטים שלי הגיעו ל-300 מיליון צפיות מאז תחילת המלחמה, וזה אומר שאם אני כותב משהו שהוא, נגיד, פייק ניוז, הוא לא אמיתי, או שאני אומר משהו שהוא טיפה על הגבול של hate speech או משהו כזה, אז זה לא משהו שאתה יודע, אפשר פשוט למחוק אחרי, אז יש השלכות, אז אני נזהר מאוד ממה שאני אומר, ויש באמת אנשים שאני פשוט רואה שאין לי מי לדבר, ואני משתמש הרבה בכפתור החסימה, בטוויטר ובעוד הפלטפורמות, אני חסמתי, אני בטוח, מעל 5,000 אנשים מתחילת המלחמה, כי עוד פעם, יש אנשים שישלחו לי תמונות של היטלר ושיגידו דברים באמת איומים, אי אפשר לדבר עם אנשים כאלה, אז אני כן, אני חושב, ולפעמים אני באמת נתקל באנשים או בוטים, לא דווקא אנשים, במאות ואלפים שתוקפים אותי בכל פלטפורמה אפשרית, אם זה מדווחים עליי בפייסבוק, מדווחים עליי בטוויטר, צריך, אתה יודע, זה חלק מהמשחק, אני יודע את זה, אבל זה אף פעם לא קל. אנחנו מקבלים המון תמיכה מיהדות ארצות הברית, באמת, בכל צורה ודרך אפשרית, אבל גם המבקרים הכי קשים שלנו לפעמים, זה יהודים אמריקאים. איך אתה מסביר את הדיסוננס הזה באיזשהו מקום? זה דיסוננס שתמיד היה קיים. תחשוב על ההיסטוריה היהודית, אם זה מיציאת מצרים, ש-20% מהיהודים יצאו, אחרי כל הניסים שקרו לנו, 80% מהיהודים נשארו במצרים, אתה לא יכול להבין את זה אפילו, במדבר, וכל פעם שדברים קורים לנו כעם, אנחנו פשוט לא רואים מה יש מול העיניים שלנו,
זה נכון עכשיו גם כן, אנחנו נלחמים באויב אכזרי וברברי כמו שלא היה מאז באמת השואה. במקום שהיהודים כולם יעמדו ליד ישראל, יש באמת, וזה מיעוט, מיעוט מאוד, זה ממש מיעוט, אבל הם מאוד ווקלים, עושים הרבה רעש, וזה מדהים אותי כל פעם מחדש, יש יהודים שלא עומדים ליד ישראל, במלחמה כזאת ברורה וכזאת שחור לבן, יש פה רוע ויש פה טוב, איך יהודים בעולם לא עומדים לידינו, זה באמת מדהים אותי כל פעם מחדש. אני זוכר את השיחה בין גולדה מאיר קיסינג'ר, שהיה מזכיר המדינה, או היועץ לענייני ביטחון לאומי, והוא אומר לה שהוא קודם כל אמריקאי, ורק אחרי זה הוא יהודי. אז חשבתי שאולי בעצם הדאבל לויאלטי, זה מה שמשחק פה תפקיד, ובעצם הם רוצים להוכיח כמה הם אמריקאים, והם עושים את זה על חשבון ישראל פשוט. דאבל לויאלטי הזה זה עוד תירוץ. יש מלא תירוצים לשנות היהודים. בוא, אתה יודע, אם זה לא זה, אז זיינזם, זה רייסיזם, זה אינסופי, יש להם ככה מאגר מאוד גדול של תירוצים לשנות היהודים, וכל דור, כל פעם יש מסכה חדשה, בוא, זה לא הדאבל לויאלטי, וזה לא הזיוניזם, וזה לא שום דבר, זה שנאת יהודים, נקודה. 100%, וחוץ מזה, בוא נצא שנייה משנאה לשנאה לכל העולם, רואים שישראל חוטפת יותר גינויים באום מאשר צפון קוריאה, איראן וסוריה ביחד. איך בכלל אפשר, אני עד היום לא מצליח להבין את זה, שואלים אותי, אנשים אומרים לי כאילו למה מגנים אתכם כל הזמן, כנראה שאתם עושים דברים לא טובים, איך אתה מסביר את הדבר הזה? כמו שאומרים לי, איך יכול להיות שהעיפו אותך בכל את היהודים מכל המדינות האלה בהיסטוריה, כנראה שאתם הבעיה, אוקיי, אז אם ככה רוצים להסתכל על זה, בסדר, אבל בשורה התחתונה, האום זה פשוט ארגון חסר כל מוסר ואתיקה, והם פשוט, עוד פעם, אני יודע, זה מאוד קל כל פעם להאשים אנטישמיות, אבל זה המצב, ואתה יודע, דיברת על resolutions וגינויים, אתה מדבר על 14 נגד ישראל בכל 2023, ושבע נגד כל העולם, ביחד. אתה יודע, כל מי שיש לו קצת שכל מבין שיש פה, יש פה משהו הרבה יותר עמוק מבאמת צורך העניין, פשעים של ישראל, בוא, אנחנו יודעים מה קורה, אנחנו יודעים מה זה חמאס, יודעים, מכירים את כל הפשעים שהם עושים כל יום, כל רקטה זה שני פשעים נגד האנושות, זה לראות על אנשים חפים מפשע, ולראות מה אנשים שחפים מפשע, שני, אז בכל חמאסניק שמתלבש בבגדים אזרחיים, זה עוד פשע, זה אינסופי, וזה שהאום לא מדבר על חמאס, זה כל היום באובססיה על ישראל, זה אומר הכל. כן, אני מסכים, וגם באמת נשמע מאוד מוזר, אני כותב לאנשים בחזרה, מה אתם הייתם עושים בסיטואציה הזאת, וכמובן שהתשובות בדרך כלל מצחיקות, כי הם פתאום מבינים את הבעייתיות. ויש משפט מפורסם שדווקא הייתי שמח לקבל את ההתייחסות שלך אליו, שזה, אם מקסיקו הייתה יורת טילים על ארצות הברית וחוטפת טקסנים לצורך העניין, איך ארצות הברית הייתה מגיבה לכזה דבר? בצורה היפותטית, אבל איך הייתה מגיבה לכזה דבר? לא היה מקסיקו יום לאחרי. לא היה דבר כזה במקסיקו. היה נמחק מהמפה. 100%, 100%. הדבר האחרון שאנחנו נדבר עליו היום, בעצם אנחנו רואים שיש העתה כלל עולמית של ונצ'ר קפיטל, של כסף שהולך לדברים, להרפתקאות בתחומי הטכנולוגיה, וזה לא פסח על ישראל המגמה העולמית. האם ישראל יכולה לנצח את המגמה, או לפחות לצאת ממנה כמה שפחות רע, ואם כן, אז איך? אנחנו רואים את זה עכשיו, אתה יודע, למרות כל הקשיים, למרות שחצי מדינה במילואים, וזה באמת קשה, כל הסקטור העסקי, אנחנו רואים שעדיין טכנולוגיה ישראלית מדלברת, זה דורש מאמץ כמובן, אבל אני כתבתי לפני המלחמה, ואני אחזור על זה עכשיו, אין לי בכלל ספק, אני 100% בטוח, שעוד שנה ועוד שנתיים, המדינה קודם כל, אבל גם האקוסיסטם הטכנולוגי, יהיה יותר חזק ממה שהיינו אי פעם. ואיפה לדעתך בעיקר אנחנו נראה את הטכנולוגיה הישראלית פורצת בשנים הקרובות? מה, AI, בינה מלאכותית, זה המילת הבאזוורד החדש, הרבה פעמים אנשים קוראים לזה בפני עצמו סקטור, זה לא סקטור בפני עצמו, כי AI נמצא בכל דבר, אבל אנחנו רואים פעילות מדהימה מישראל בכל מה שקשור לרפואה, כמובן, תחבורה, ישראל מובילה עם מובילאי ועם אינוויז ועוד כמה חברות, וגם כל הנושא של איך אנחנו עובדים מול ה-devices והמכשירים למיניהם, אם זה הטלפון, אם זה מחשבים, בוא נגיד שעוד כמה שנים לא יהיה דבר כזה עכבר, העובדה שיש עדיין דבר כזה עכבר זה קצת מגוחך, אבל עוד כמה שנים
אם זה משקפיים, אם זה צ'יפ שאילן מאסק רוצה ככה לשים במוח שלנו, אני לא יודע מה זה יהיה, אבל אנחנו לא נסתובב ברחוב עם סווייפים על חתיכת זכוכית. בוא, זה לא התנהגות נורמלית, וזה הולך להשתנות. 100%. אילן, המון המון תודה. אם רוצים לקרוא פרסומים שלך, איפה כדאי להם לחפש? וואה, איפה לא? כל פלטפורמה, פייסבוק, טוויטר, איקס, וואטאבר, יוטיוב, כולם, והיללפול.com, הכי פשוט. המון המון תודה שוב, תודה רבה. תודה. תודה רבה לצופים של ערוץ טוב, בבקשה, אם אהבתם את התוכן, תקדמו אותו, תעשו שר, תעשו סאבסקרייב לערוץ, תודה רבה. ערוץ טוב היה הראשון להזהיר על מה שקרה פה בשבעה באוקטובר. הם ראו את הנכונות הנפשית הישראלית הולכת להזזל. מדינה שלמה יצאה משיווי משקל. חיל האוויר במלחמה הבאה לא יוכל להמריא. מלחמה שגם בדרום וגם בצפון וגם במזרח וגם בפנים תוקפים אותנו. אז מה צפוי לנו ואיך כל זה קשור להסברה בינלאומית? יצא החוצה השד האנטישמי. עד עכשיו הסתתרו בשנאתנו, עכשיו בעצם שנאת היהודים. Does calling for the genocide of Jews violate Penn's rules or code of conduct? Yes or no? It is a context-dependent decision, Congresswoman. It can be, depending on the context. Calling for the genocide of Jews is depending upon the context? הקהילה הבינלאומית עדיין לא התעוררה על המציאות של 7 באוקטובר, ואחינו היהודים נמצאים בסכנה תודעתית וקיומית. ערוץ טוב כאן כדי להביא כל יהודי, לאומי, אינטלקטואלי, חזק ויציב, שלא קיים באף ערוץ תקשורת. המשיכו לתרום ועזרו לנו לנצח במלחמה הכי חשובה ובעזרת השם האחרונה שלנו.